יש לכם כלב או חתול חרדתי? הכלב התחיל לשתות הרבה לאחרונה? החתול החל לנער את הראש ולהתגרד ואתם גרים רחוק וקשה לכם להגיע למרפאה? בדיוק כמו שיש רופא אונליין לילדים, ניתן לתת ייעוץ מרחוק גם לבעלי חיים. כפי שילד קטן או תינוק אינו יכול לדבר ולהסביר מה הוא מרגיש, כך גם חיית המחמד שלכם. ואם אתם רוצים להתייעץ עם גורם רפואי, אז מהיום המרפאה מגיעה עליכם הביתה. הכירו את וט אונליין, שירות טלמדיסין חדש ופורץ דרך בעולם הווטרינריה בישראל. בדיקת רופא וטרינר בשיחת וידאו בלי לצאת מהבית. הווטרינר צופה בחיית המחמד שלכם, מקבל את כל המידע הרלוונטי מהבעלים ומגיע להבחנה. במידת הצורך, רושם תרופות או תוספי תזונה הנשלחים ישירות לביתכם תוך זמן קצר. ואם נדרשות בדיקות נוספות כמו בדיקת דם או צילומים, תקבלו הפניה מסודרת לאחת ממרפאות המפתח שלנו ברחבי הארץ, הקרובה למקום מגוריכם ובמחיר מוזל. בתום הבדיקות, התוצאות יישלחנה לווטרינר של וט אונליין, ותרופות והמלצות לטיפול יישלחו אליכם עד הבית. בוט אונליין מחכה לכם צוות וטרינרי מומחים בתחומים הבאים: כירורגיה, אורתופדיה, רפואת עיניים, דרמטולוגיה וקרדיולוגיה. שימו לב, השירות פעיל בכל יום, כולל שבתות וסופי שבוע, אך לא מיועד למקרה חירום. רוצים להזמין תור? זה פשוט. נכנסים לאתר, ממלאים פרטים, בוחרים יום ושעה, וזהו, יש פגישה. צריכים תרופות, תוספי תזונה או הדברה נגד פרושים וקרציות? נכנסים לחנות, מבצעים רכישה, והמשלוח בדרך אליכם. וט אונליין, רפואה וטרינרית מתקדמת בלחיצת כפתור.